חבר'ה, אנחנו נכניס לא את כולם ביחד, אז טיפונת סבלנו, בסדר? טוב, סביץ' קינוע מוכן, סניה בורגול מוכן. תוציאו את הפאי בשר ואת הסניה בורגול מהמקרר, בסדר? אלה, בואו נוציא את הסלט. העיקר שאתם נהנים ושתהיה לכם שנה טובה. תודה. הכרנו בזליג במסעדה, שתינו היינו שם מלצריות, אנחנו מאוד מהר הופכות להיות חברות. לא גדול מדי, לא גדול מדי. את רוצה ככה, ואני רוצה ככה. אז יהיה ככה. היא רוצה להכיל את כל העולם. משהו שם באימהות הזאת הוא ללא גבולות. אנחנו הזמנו את כולכם היום לספר לכם שאנחנו סוגרות את המסעדה. יש סיבה? המון אנשים באים ואומרים, זה היה לנו כמו בית. בעצם יצרנו בית להמון אנשים. היא רוצה לסגור מאז שאני זוכר את עצמי. היא הייתה מדברת על זה שהיא רוצה לסגור, והייתה אומרת לי לא להגיד לאלה. זה שאתה הצלחת להיות מליצר, זה נשגב מבינתי. איך נתתי לך להיות מליצר ואיך הצלחת להיות מליצר. באתי שוב להיפרד מהמקום שכל כך היה משמעותי בחיים שלי. אני שנאתי את העסק הזה שנים על גבי שנים. למה? כי זה היה נורא קשה. אני לגמרי יכולה לראות את עצמי ממשיכה. כשזה עולה, אני מבקשת מעצמי לשחרר אותה בכיף.